שלום לכולם, ואני שמחה היום לראיין את ראי דישון, שהוא מומחה במערכות מורכבות וחדשנות חברתית ופיתוח קהילות וארגונים, בעל תואר בעיצוב מהמכון הטכנולוגי חולון, עם התמחות בחברה וסביבה, עמית קהילת ROI מיסודה של קרן שוסרטמן, ועוצר התוכן של מרכז היזמות והסטארט-אפים הראשון בארץ עבור ארגון תגלית, יחד עם גלית גנור, ראי, מפתח ומלמד היום תוכנית חצי שנתית לפיתוח קהילות וארגונים ביחידה להכשרה מקצועית באוניברסיטת בר אילן, וכן במסגרת קולאב האב, ואני שמחה להגיד שגם למדתי אצל ראי, ואני שמחה היום מאוד לשמוע על נושא הקהילות. בוקר טוב. בונג'ורנו, בוקר טוב. תודה על ההזמנה, תודה על האירוח. תודה לך. אז בוא תספר לנו קצת. אז קודם כל, עלתה בשיחה המקדימה השאלה של כאילו, אנחנו בשרשרת של מדע ותודעה, מה הקשר? אז בגדול, התחום של קהילות וארגונים, אם קהילה מתארגנת, היא הופכת להיות ארגון, אז הוא קשור בראש ובראשונה מדעי החברה, או קשור לאמי אוטוטו יוצאת לפנסיה, אבל אני גדלתי בבית, אמי עובדת סוציאלית, לימודי שדה, אוניברסיטת חיפה, אז קהילות קשור למדע שהם קשורים אליהם, מדעי החברה, ועוד כמה מדעים, יכול להיות שבהמשך נתייחס לזה, או ייעוץ ארגוני, למידה ארגונית, אז זה ככה חינוך, אז זה ככה בשלף, מה הקשר של קהילות ומדעים? ותודעה זה הרבה פעמים קהילה, זה שאנחנו פשוט מסונכרנים, זאת אומרת, יכול להיות, כולם מגיעים לכנס, או יש איזה ז'רגון שנגיד, אני הייתי בחיר, רעייתי הייתה במודיעין, אז היא לא מכירה מה זה שכפ"ץ, נגיד, או כל מיני סלנג כזה של חירניקים, אז זה הקשר ככה מדע ותודעה, ואיך קהילות מתחברות עם השרשרת הזאת. או נגיד, כשהיינו בבר אילן, אז אחד הדברים שלפעמים כדאי להקפיד, זה יש כזה חיבוק של דוסים, כי הם שומרים נגיעה, אז עושים איתם ככה, ואז אפשר להמשיך את השרשרת בקטע סבבה, בלי לגעת. יפה, אז איך בעצם הגעת לכל התחום הזה של קהילות? למה גם? מה משך אותך בזה? אני חושב, הרבה פעמים כאילו איפשהו אנחנו נולדים לזה, או אנחנו מתגלגלים עם זה, או ממשיכים את השרשרת. ההורים שלי היו בצופים, אמרו לי, החבר'ה של שבט כרמל הגיעו, אז אני הגעתי לקהילות, הייתי חניך, מדריך בהנהגת חיפה, שבט כרמל, אחרי זה הדרכתי מחנות קיץ מטעם הסוכנות, או חינוך בלתי פורמלי, הרבה פעמים מובילי או מובילות קהילות, כשנמצאים בחדר שואלים, מי פה היה בהדריך או היה בסוכנות, אז כזה 60-70% מרימים את היד, ואחרי זה למדתי תואר עיצוב, אמנם עיצוב תעשייתי, אבל התמחות בחברה וסביבה, אז ככה איפשהו נכנסתי, התחלתי להדריך סיורי תרבות, אחרי המחנות קיץ מטעם הסוכנות, הייתי 6-7 פעמים בקליפורניה, אחרי השנה השנייה גם ידידה שלי הזמינה אותי, היא אמרה, יש איזה אירוע כזה שנקרא Burning Man, יש לך מקום איתנו במחנה, אתה רוצה להצטרף? אז ככה מחנה קיץ הפך להיות התירוץ להגיע לברנינג מן, וזכיתי להיות אחד מהיוצרים שותפים גם לקהילה הישראלית, אז ככה איך הגעתי לקהילות, כאילו בין צופים, לחינוך בלתי פורמלי, לברנינג מן, למידברן, להקים שתי עמותות, את עמותת מקום לאומנות בקריית המלאכה ואת מידברן, אז זה ככה אספקטים חברתיים, ואז הם זלגו לטכנולוגיים, כאילו. ולמה חשוב היום קהילות? הרי היום יש לנו את הרשתות החברתיות, כל אחד יכול לשבת בבית שלו. מה החשיבות כדי לשמר קהילות, והאם הקהילות שאתה מדבר עליהן הן פיזיות או וירטואליות? אז אני חושב קודם כל זו שאלה נהדרת של כאילו, מה זה קהילה, או מה זה קהילה כיום בעידן פוסט קורונה, לפעמים משתמשים במושג העולם החדש, ואז אני אומר, רגע, העולם החדש זה כשקולומבוס הלך לאיבוד, זה היה בערך לפני 500 שנה, ולפעמים אלה הפערים התודעתיים או פערים בתפיסה. קהילה זה סך הכל מושג מופשט לסוגים ומינים שונים של מבנים חברתיים, ואז אנחנו רוצים להסתכל איזה סוג ספציפי של מבנה חברתי, להגדיר אותו ואז להתכוונן אליו. כי סך הכל זה מושג מופשט, כאילו אני חושב שההבנה מצד אחד רחבה ומצד שני מדויקת של מה זה קהילה,
איך אנחנו מנחים אותה, מנהלים אותה, אז זה ככה, אני חושב, למה חשוב כיום קהילות, כאילו, כי זה הפך להיות סוג של איזשהו buzzword עם העלייה של המדיה החברתית. בסך הכל כולנו חלק מרקמה אנושית אחת, אם כבר אנחנו בשרשרת של מדע ותודעה, אז איך עובדים עם הרקמה האנושית הזאת? בעידן שמשק כנפיה מסתבר, פעם זה היה כאוס כזה. אז היום זה משק כנפי העטלף בסין, משפיע גם על תל אביב אחרי כמה חודשים, ואיך אנחנו מפה והלאה מתנהלים במציאות הזאת או בעולם. אתה חושב שיש היום ירידה בנושא של קהילות, או עלייה דווקא בצורך הקהילתי? יש עלייה בצורך הקהילתי, כי מצד אחד יש עודף בתקשורת, כאילו היה איזה כתבה לא מזמן בדה מרקר